הכרעת הדין במשפטו של ניצב בדימוס ניסו שחם. אנחנו עם עורכת הדין מרים זלקין, מקדמת מדיניות וחקיקה בשדולת האנשים. שלום לך. שלום. את מרגישה שהאהבה קצת שקעה אחרי הכרעת הדין המהדהדת הזאת? קשה לי לומר, אני חושבת שהיא עוד תהדהד הרבה מאוד זמן. המשמעויות שלה בשביל נשים בישראל הן רציניות מאוד. אבל אני חושבת שצריך אולי להתחיל ולהגיד שיש איזו אמירה מוזרה שהיה זיכוי. לא היה שום זיכוי. ניסו שחם אשם, הוא אשם בעבירה קשה של מעשה מגונה, שהעונש עליה הוא 3 שנות מאסר, לא פחות ולא יותר. עבירה מאוד מאוד חמורה. ונכון שפסק הדין הוא בעייתי. זה היה סעיף אחד, אבל היו עוד סעיפים אחרים שבהם הוא כן זוכה. נכון. אבל מה שאני אומרת, בסופו של יום ניתן פה פסק דין עם עבירה מאוד חמורה ומאוד קשה. היה זיכוי משאר הדברים, אבל יש כאן עדיין בעיה ארגונית מאוד קשה של המשטרה, שאי אפשר להתעלם ממנה. מישהו שניהל יחסי מין או מכל מיני סוגים עם נשים שהיו כפופות למרותו, לא פחות מ8, זה דבר שפוגע באופן מאוד מאוד עמוק באמון של אנשים במשטרה, גם נשים שעובדות בתוך המשטרה ונוסעות את פניהן כלפי מעלה ורואות באיזה אופן מתייחסים אליהם, וגם נשים נפגעות שמגיעות למשטרה. בסוף זה הגיע להכרעה שיפוטית, זה הגיע להכרעת בית משפט. וזה לא חצה את הרף הפלילי. אז איך אפשר להסיק את המסקנה הזאת? כלומר, עבירה אחת היא עבירה חמורה, ובה הוא הורשע, ועליה הוא יענש ככל הנראה. כלומר, בית המשפט ייתן את גזר הדין, אני לא יודעת תוך כמה זמן, אבל בתוך כמה שבועות אני משערת, יהיה גזר דין בהרשעה הזאת. אבל שאר הדברים, בעצם מה שבית המשפט אומר, זה לא מדובר פה באדם צדיק, אבל גם לא בן אדם שעבר את הרף הפלילי. הוא באמת אמר שהוא לא עבר את הרף הפלילי בכל מיני דברים, ומדובר בלשון המתה בפסק דין שהוא בעייתי ומאוד מאוד מצמצם את האופן שבו עד היום אנחנו פירשנו מה זה הטרדה מינית, מה זה יחסי מרות, מה זה ניצול לרעה של יחסי כוח, ואני חושבת שיקח לנו הרבה זמן ללמוד ולהבין מה ההשלכות של זה אנשים בישראל. אני חושבת שמה שהשופט עשה בתיק הזה, אם נרגע כן נעשה זום אין על התיק עצמו, זה קצת כמו לקחת פאזל, ולקחת חתיכות שלו ולהגיד פה אנחנו לא רואים דרקון כי זה אדמה ופה אנחנו לא רואים דרקון כי זה שמיים, אבל אם הוא היה מסתכל על התמונה בכללותה הוא היה רואה שיש דרקון לפניו, כלומר בן אדם שמתייחס באופן מאוד בעייתי לנשים, שרואה את התפקיד שלו במשטרה בצורה שפשוט אסור לנו שאישי ציבור יתנהגו כך, ואי אפשר לעבור את זה לסדר היום. יש גם ביקורת מאוד קשה על מח"ש, על הדרך שבה התנהלה חקירה. יש גם משהו מאוד מטריד בעצם העובדה ששוטרות במשטרת ישראל לא הסכימו להתלונן, אז אני לא יודעת אם בגלל שהם לא הרגישו שהייתה פה עבירה מצידו של ניסו שם, ניסו לגונן עליו, או דווקא משום שהם חששו מהחשיפה ומהעובדה שהם יצטרכו להתעמת איתו. יש פה סימן שאלה מאוד גדול מה קרה כאן. אז תני לי לנחש. עם האווירה הארגונית ששוררת במשטרה, שבה בן אדם יכול להגיע לתפקיד כל כך בכיר אחרי שהוא מתנהל כך עם נשים, שבה המפכ"ל אומר לנשים, אני לא אקבל תלונות אנונימיות, שהוא מעמיד לדין מישהי שתובעת אותו דיבה, את צדיקה זכורה לנו, יום לאחר שהיא תבעה אותו דיבה, זה מסר מאוד ברור לנשים, אם תתלוננו, מצבכן יהיה רע. אז אני חושדת שאותן נשים שלא התלוננו, לא יודעת באמת מה היה שם, ואני מתארת לעצמי שבאווירה ארגונית כזו, הם אמרו זה היה בהסכמה, נניח הם אמרו, חלקן, אני קראתי את הכרעת הדין. חלקן, אמרו, זה היה בהסכמה, נכון שהוא יותר מבוגר, נכון שהוא היה בתפקיד בכיר יותר, אבל זה היה הדדי. אז גם יש כאן את העניין שגם אם זה היה בהסכמה, זה לא תרבות ארגונית שצריכה להתרחש במשטרה. ושנית, אני חושבת גם לגבי אותן נשים וגם לגבי נשים שעכשיו מסתכלות, והרי כולנו מסתכלות, נשים בתוך המשטרה, נשים מחוץ למשטרה, מסתכלות איך המשטרה תתייחס אלינו, היא נבוא ונוטרד וניפגע, איך יתייחסו אלינו, איזה צדק אנחנו נקבל, והן רואות שהן לא מקבלות צדק. אני רוצה להגיד מילה נוספת על הסיפור הזה של הרף הפלילי. מה שתנועת מיטו שאנחנו כל כך הרבה מתעסקות בה בחודשים האחרונים אומרת, זה הרף הפלילי והמשפט הפלילי הם לא חזות הכל, יש המון התנהגויות שמחפיצות נשים ומבזות אותם ומשפילות אותם והופכות החיים שלנו לגיהנום, שלא יעברו את הרף הפלילי. האם אנחנו צריכות וצריכים לדרוש שאנשי הציבור שלנו שעומדים ומחליטים את ההחלטות הכי חשובות בחיים שלנו עוד יותר במשטרה, יהיו רק לא פושעים, או שאנחנו צריכים שהם גם יהיו אנשים הגונים? אני חושבת שזה הדבר החשוב, ואמר את זה היום גם השר גלעד ארדן, הוא התייחס, הוא נשאל בטקס של המשטרה, הוא נשאל באמת על פרשת ניסו שחם, ואחד הדברים, אני לא יודעת, אם נוכל להביא את הדברים שוב, כי הבאנו את הדברים האלה
בכותרות של המשדר הזה, הוא אומר שאם למעשה אין פה חצייה של הרב הפלילי, אבל יש פה התנהגות שהיא התנהגות לא מוסרית, זה דבר שצריך להוקיע אותו. אז נשמע את הדברים האלה, כי נדמה לי שיש פה איזשהו מסר באמת שנוגע לתחום הזה, שהוא לא תחום פלילי בהכרח, אלא תחום ציבורי. אני חושב שקצין משטרה בכיר, ההתנהגות שלו לא נמדדת אך ורק במבחן הפלילי. גם במבחן הפלילי ניצב ניסו שחם נכשל לצערנו והורשע במעשה מגונה. קצין משטרה בכיר נבחן גם במבחן הציבורי. ובהקשר הזה אין ספק שהמעשים שעולים מהכרעת הדין הם מעשים פסולים שמלמדים על נורמות פסולות ועל תרבות ארגונית רעה מאוד ששררה במשטרת ישראל. היום האווירה היא אחרת, הנורמות הן אחרות, ולא תהיה סלחנות לתופעות כאלה במשטרת ישראל. כן, אז אלה הדברים של השר לביטחון הפנים. מקובל עלייך מה שהוא אומר? אני מאוד גם מסר לרוני ריטמן? מאוד יכול להיות, אני מקווה שכך. אני מקווה שבאמת האמירות הבעייתיות שראינו על תלונות אנונימיות ועל איזשהו מסר לנשים שעדיף לשתוק, זה מסר שחלף מהעולם, שכבר אין לו מקום. ואני באמת מקווה שזה צעד אחד, ושפסק הדין הזה בטח לא הרתיע אנשים מלבוא ולהתלונן ולבוא ולבקש דין במי שפגעו בהם. כן, אז התחושה, לפחות שניסו שחם שההר הוליד עכבר, זה לא בדיוק עכבר, זה משהו כנראה קצת יותר גדול מזה. להערכתך יהיה כאן אירוע של הפרקליטות? אני כמובן לא יכולה לדבר בשם הפרקליטות, כן. ואינני עובדת שם, אבל אני חושבת שהפרשנות, כמו שאמרתי, של איך שהשופט הסתכל על זה בצורה מאוד מצמצמת, מאוד דווקנית, שאפילו לא בהכרח עולה בקנה אחד עם מה שאנחנו יודעים על החוק והפסיקה, לכאורה פותחת פתח די יפה לפרקליטות ללכת עם זה הלאה. כן, השאלה אם זה מה שהם יעשו. אנחנו נספק בדברים האלה, עורכת הדין מרים זלקין, תודה רבה לך.